שנה וחצי אחרי שנכנס לתפקיד מבקר המדינה, כבר אפשר לומר, מתניהו אנגלמן עומד בציפיות, כשהופך את משרדו מאבן יסוד בדמוקרטיה הישראלית, למוסד מיותר וחסר שיניים. בואו נאמר את האמת, זה לא שכל מה שיוצא ממשרד המבקר מייצר שינוי, אבל דוחות הביקורת שלו חשובים כי הם מאירים בזרקור את הפינות החשוכות במוסדות השלטון. אלא שמאז שאנגלמן נכנס לתפקיד, הוא הורס בשיטתיות את כל מה שמשרד המבקר אמור לעשות. דוחות המבקר הפכו בתקופתו למעודנים, כאלה שלא מטילים אחריות אישית על המבוקרים, ועם גישה שאומרת שאסור להסתכל רק על השלילי. צריך לתת גם פידבק חיובי? כן, יום מורים בבית הספר נשמע בדיוק ככה. אבל כל אלה לא משתווים למה שאנגלמן עשה בשבועות האחרונים, כשפירק את האגף לתפקידים מיוחדים, אגף שהתמחה בחקירות שחיתות. תראו אילו תיקים עברו תחת האגף, חקירות השחיתות של אולמרט, פרשת מעונות ראש הממשלה, וגם ביקורת על ההתנהלות הפיננסית של בית הנשיא בתקופת שמעון פרס. במקומו, אנגלמן החליט להקים אגף לענייני סייבר. אל תצקצקו בלשון, סייבר זו מטרה ראויה ומתבקשת. אבל הנה שאלה אחת פשוטה שאותה חברי הכנסת, אלה שבאמת רוצים לשרת את הציבור, חייבים לדרוש עליה תשובה מאנגלמן. למה? למה אגף סייבר צריך לבוא על חשבון האגף לחקירות שחיתות? למה אי אפשר גם וגם? ההחלטה של אנגלמן מייצרת פתח לעצימת עיניים מול שחיתות ציבורית. וכשראש הממשלה, זה שמינה אותו, סוחב על גבו שלושה כתבי אישום, מדובר בהחלטה שאסור, פשוט אסור, לעבור עליה בשקט.